מגילת אסתר פרק א'. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש, 27 מדינה. בימים ההם, כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, בשנת 3 למולכו, עשה משתה לכל שריו ועבדיו, חיל פרס ומדי, הפרטנים ושרי המדינות לפניו. בהראותו את עושר כבוד מלכותו, ואת יקר תפארת גדולתו, ימים רבים 80 ומאת יום. ובמלות הימים האלה, עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למי גדול ועד קטן, משתי 7 ימים, בחצר גינת ביתן המלך. חור, כרפס ותכלת אחוז בחבלי בוץ וארגמן, על גלילי כסף ועמוד 6, מיטות זהב וכסף על רצפת בהת ושש ודר וסוחרת. והשקות בכלי זהב, וכלים מכלים שונים, ויין מלכות רב כיד המלך, והשתייה חדת אין אונס, כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש. ביום 7 כתוב לב המלך ביין, אמר למהומן בזתה, חרבונה, בקתה ואבקתה, זתר וחרקס, 7 הסריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש. להביא את ושתי המלכה לפני המלך בחתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופיה, כי טובת מראה היא. ותמען המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו. ויאמר המלך לחכמים יודעי העיתים, כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין. והקרוב אליו קרשנה, שטר, אדמתה, תרשיש, מרס, מרסנה, ממוכן, 7 שרי פרס ומדי, רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות. כדעת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו עוותה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש. כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן, באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה. והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך, וכדי ביזיון וקצף. אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות מלפניו, ויכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור. אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש, ומלכותה ייתן המלך לרעותה הטובה ממנה. ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו, כי רבה היא, וכל הנשים ייתנו יקר לבעליהן, למי גדול ועד קטן. וייטב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן, וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה תכתבה, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו
ומדבר כלשון עמו. פרק ב'. אחר הדברים האלה, כשוך חמת המלך אחש בראש, זכר את ושתי ואת אשר עשאת ואת אשר נגזר עליה. ויאמרו נערי המלך משרתיו, יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה, ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה, אל בית הנשים, אל יד הגה סריס המלך שומר הנשים ונתון תמרוקיהן. והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי. ויטב הדבר בעיני המלך ויעש כן. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי, בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים עם הגולה, אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. ויהי אומן את הדסה, היא אסתר בת דודו, כי אין לה אב ואם, והנערה יפת תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואימת לקחה מרדכי לו לבת. ויהי בהישמע דבר המלך ודתו, ובהיקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגי, ותיל לקח אסתר אל בית המלך אל יד הגי שומר הנשים, ותיטב הנערה ועיניו, ותישא חסד לפניו, ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת שבע הנערות הראויות לתת לה מבית המלך, וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ היות לה כדת הנשים 12 חודש, כי כן ימלאו ימי מרוקהן 6 חודשים בשמן המור ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. ובזה הנערה באה אל המלך, את כל אשר תאמר ינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך. בערב היא באה, ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני, אל יד שעשגז, סריס המלך שומר הפילגשים. לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בה המלך ונקראה בשם. ובהגיע תור אסתר, בת אביחיל, דוד מרדכי, אשר לקח לו לבת לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר הגי סריס המלך שומר הנשים. ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. ותיל לקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי. הוא חודש טבת בשנת 7 למלכותו. ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימליכיה תחת ושתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו, את משתה אסתר, והנחה למדינות עשה, וייתן מסעת כיד המלך. ובהיקבץ בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך. אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה,
כאשר הייתה ואומנה איתו. בימים ההם, ומרדכי יושב בשער המלך, קצף בקטן ותרש, שני סריסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותומר אסתר למלך בשם מרדכי. ויבוקש הדבר, וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. פרק ג' אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתה האגגי, וינשאהו, ויישם את כסאו מעל כל השרים אשר איתו. וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קורעים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי כאומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם. ויגידו להמן, לראות, היעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי? וייר המן, כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו, וימלא המן חמה. וייבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי הגידו לו את עם מרדכי, ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי. בחודש הראשון, הוא חודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש, הפיל פור, הוא הגורל, לפני המן, מיום ליום ומחודש לחודש, 12 הוא חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך, ודתיהם שונות מכל עם, ואת דתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב, יכתב לאבדם, ועשרת אלפים כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה להביא אל גנזי המלך. ויסר המלך את טבעתו מעל ידו, ויתנה להמן בן המדתה האגגי צורר היהודים. ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כטוב בעיניך. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב13 יום בו, ויכתב ככל אשר ציווה המן אל אחש דרפני המלך, ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה, ואל שרי עם ועם, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו. בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך. ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מן נער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר ושללם לבוז. פתשגן הכתב להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, להיות עתידים ליום הזה. הרצים יעצרו דחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. פרק ד' ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרע מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה. ויבוא עד לפני שער המלך,
כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק. ובכל מדינה ומדינה, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, אבל גדול ליהודים, וצום ובכי ומספד, שק ואפר יוצע לרבים. ותבונה נערות אסתר ושריסיה, ויגידו לה, ותתחלחל המלכה מאוד. ותשלח בגדים להלביש את מרדכי, ולהסיר שקו מעליו, ולא קיבל. ותקרא אסתר להתך, משריסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. ויצא התך אל מרדכי, אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך, ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו, ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לסקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם, ואת פת שגן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם, נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה. ויבוא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי, ותאמר אסתר להתך ותצווהו אל מרדכי. כל עבדי המלך ועם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית, אשר לא ייקרא אחת דתו להמית, לבד מאשר יושיט לו המלך את שרבית הזהב וחיה. ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. ויגידו למרדכי את דברי אסתר. ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי אם החרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תובדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים, לילה ויום. גם אני ונערותיי עצום כן, ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדת, וכאשר עבדתי, עבדתי. ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר צדבתה עליו אסתר. פרק ה. ויהי ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו, בבית המלכות, נוכח פתח הבית. ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשאה חן בעיניו, ויושת המלך לאסתר את שרבית הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרבית. ויאמר לה המלך, מה לך אסתר המלכה, ומה בקשתך, עד חצי המלכות וינתן לך. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך וינתן לך, ומה בקשתך, עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי, אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם,
ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב, וכיאות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זע ממנו, וימלא המן על מרדכי חמה. ויתאפק המן, ויבוא אל ביתו, וישלח ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו. ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו, ואת כל אשר גדלו המלך, ואת אשר נישאו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשתה, כי אם אותי וגם למחר אני קראו לה עם המלך. וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו, יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו, ובוא עם המלך אל המשתה שמח. ויתב הדבר לפני המן ויעש העץ. פרק ו'. בלילה ההוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. וימצא חטוב אשר הגיד מרדכי על בקטנה ותרש שני סריסי המלך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך, מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה? ויאמרו נערי המלך משרתיו, לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך, מי בחצר? והמן בא לחצר בית המלך החיצונה למור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמרו נערי המלך אליו, הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך, יבוא. ויבוא המן, ויאמר לו המלך, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? ויאמר המן בליבו, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני? ויאמר המן אל המלך, איש אשר המלך חפץ ביקרו, יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך, וסוס אשר רכב עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו. ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטנים, והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו, והרכיבוהו על הסוס ברחוב העיר וקראו לפניו. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך להמן, מהר, קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וילבש את מרדכי, וירכיבהו ברחוב העיר ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. וישוב מרדכי אל שער המלך, והמן נדחף אל ביתו אבל וחפוי ראש. ויספר המן לזרש אשתו ולכל אוהביו את כל אשר קראו. ויאמרו לו חכמיו וזרח אשתו, אם מזרע היהודים מרדכי אשר החילות לנפול לפניו, לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו. עודם מדברים עמו, וסריסי המלך הגיעו, ויבהילו להביא את המן אל המשתה אשר עשתה אסתר. פרק זין. ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה.
ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין, מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך, ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר המלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך ואם על המלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד, ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי, כי אין הצר שווה בנזק המלך. ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר לאסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? ותאמר אסתר, איש צר ואויב, המן הרע הזה. והמן נבעט מלפני המלך והמלכה. והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביתן. והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה כי חלתה אליו הרעה מאת המלך. והמלך שב מגינת הביתן אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. ויאמר המלך, הגם לכבוש את המלכה עמי בבית? הדבר יצא מפי המלך ופני המן חפו. ויאמר חרבונה, אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן, גבוה 50 אמה. ויאמר המלך, תלוהו עליו. ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שכחה. פרק ח'. ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים, ומרדכי בא לפני המלך, כי הגידה אסתר מהו לה. ויסר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן, ויתנה למרדכי, ותסם אסתר את מרדכי על בית המן. ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו ותבק ותתחנן לו, להעביר את רעת המן האגגי ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים. ויושת המלך לאסתר את שרבית הזהב, ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך. ותאמר, אם על המלך טוב, ואם מצאתי חן לפניו, וחשר הדבר לפני המלך, וטובה אני בעיניו, יכתב להשיב את הספרים מחשבת המן בן המדעתה האגגי, אשר כתב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך. כי איכך אוכל וראיתי ברעה אשר ימצא את עמי, ואיכך אוכל וראיתי באובדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי, הנה בית המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העץ על אשר שלח ידו ביהודים. ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך, וחתמו בטבעת המלך, כי כתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך, אין להשיב. ויקראו סופרי המלך בעת ההיא, בחודש השלישי, הוא חודש סיוון, ב23 בו, ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ואל האחשדרפנים והפחות ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש,
27 מדינה, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו, ואל היהודים ככתבם וכלשונם. ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויחתום בטבעת המלך, וישלח ספרים ביד הרצים, בסוסים רוכבי הרכש, האחשטרנים בני הרמחים, אשר נתן המלך ליהודים, אשר בכל עיר ועיר, להיקהל ולעמוד על נפשם, להשמיד ולהרוג, ולאבד את כל חיל עם ומדינה, הצרים אותם, טף ונשים, ושללם לבוז. ביום אחד, בכל מדינות המלך אחשוורוש, ב-13 לחודש 12, הוא חודש אדר. בת שגן הכתב, להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, ולהיות היהודים עתידים ליום הזה, להינקם מאויביהם. הרצים רוכבי הרכש, האחשטרנים, יצאו מבוהלים ודחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת וחור ועטרת זהב גדולה ותכריך בוץ וארגמן. והעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ויקר. ובכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, שמחה וססון ליהודים, משתה ויום טוב, ורבים מעמי הארץ מתייהדים, כי נפל פחד היהודים עליהם. פרק ט. וב-12 חודש וחודש אדר, ב-13 יום בו, אשר הגיע דבר המלך ודתו להיעשות, ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם ונהפוכו, אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם. נקהלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד במבקשי רעתם, ואיש לא עמד לפניהם, כי נפל פחדם על כל העמים. וכל שרי המדינות והאחשדרפנים והפחות ועושי המלאכה אשר למלך מנשיאים את היהודים, כי נפל פחד מרדכי עליהם. כי גדול מרדכי בבית המלך, ושומעו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדול. ויקו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואבדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם. ובשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש, פרשנדטה ואת דלפון ואת אספטה ואת פורטה ואת אדליה ואת ארידטה ואת פרמשטה ואת אריסאי ואת ארידאי ואת ויזטה, 10 בני המן בן המדטה צורר היהודים הרגו, ובביזה לא שלחו את ידם. ביום ההוא במספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך, ויומר המלך לאסתר המלכה, בשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת 10 בני המן. בשאר מדינות המלך מעשו, ומה שאלתך וינתן לך, ומה בקשתך עוד ותעש. ותומר אסתר, אם על המלך טוב, יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום, ואת 10 בני המן יתלו על העץ. ויומר המלך להעשות כן, ותינתן דת בשושן, ואת 10 בני המן תלו. ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר,
ויהרגו בשושן 300 איש, ובביזה לא שלחו את ידם. ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו ועמוד על נפשם, ונוח מאויביהם, והרוג בשונאיהם 70,000, ובביזה לא שלחו את ידם. ביום 13 לחודש אדר, ונוח 14 בו, ועשו אותו יום משתה ושמחה, והיהודים אשר בשושן נקהלו 13 בו וב-14 בו, ונוח 15 בו, ועשו אותו יום משתה ושמחה. על כן, היהודים הפרזים, היושבים בערי הפרזות, עושים את יום 14 לחודש אדר, שמחה ומשתה ויום טוב, ומשלוח מנות איש לרעהו. ויכתוב מרדכי את הדברים האלה, וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, הקרובים והרחוקים, לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה. כימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם. כי המן בן המדתה האגגי צורר כל היהודים, חשב על היהודים לאבדם, והפיל פור הוא הגל להומם ולאבדם. ובבואה לפני המלך אמר עם הספר, ישוב מחשבתו הרעה אשר חשב על היהודים על ראשו, ותלו אותו ואת בניו על העץ. על כן קראו לימים האלה פורים, על שם הפור. על כן, על כל דברי האיגרת הזאת, ומה ראו על ככה, ומה הגיע עליהם, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם, ועל כל הנלווים עליהם, ולא יעבור, להיות עושים את שני הימים האלה, ככתבם וכזמנם, בכל שנה ושנה. והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה, ועיר ועיר, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרעם. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית. וישלח ספרים אל כל היהודים, אל 27 מדינה, מלכות אחשוורוש, דברי שלום ואמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, וכאשר קיימו על נפשם ועל זרעם דברי הצומות וזעקתם. ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר. פרק י. ויישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ואיי הים, וכל מעשה תוקפו וגבורתו ופרשת גדולת מרדכי אשר גדלו המלך, הלו הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול ליהודים ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו.